טוב, אז הפעם ההמלצה שלי אליכם, ודווקא לזוגות הצעירים שעוד לא התחתנו, אם יש לך חברה או דברים כאלה ועדיין לא התחתנתם, או שאתה רווק, אז ההמלצה שלי אליכם היא אל תתחתנו. אל תתחתנו! ברצינות! הרמב״ם, לא אני אומר, הרמב״ם אומר, הרמב״ם אומר שבן אדם שהוא נשוי יש לו גן עדן. עכשיו אני אסביר לכם למה יש לו גן עדן. אני אסביר לכם, אני יודע שאתם שואלים, אני אסביר לכם. בן אדם שהוא נשוי, הוא סובל כל כך הרבה בחיים שלו. הרי בטוח בן אדם עשה חטאים וזה בטוח שהוא ילך לגיהנום. כן? אבל הגיהנום שיהיה לו בעולם הבא זה לא משתווה לגיהנום שהיא עשתה לו בעולם הזה. לא משתווה בכלל. אז מבחינתו זה גן עדן. תכלס הרמב״ם טוען שאין גיהנום ואין גן עדן, אבל אם אני אומר את זה בשם של הרמב״ם זה נשמע טוב. תחשבו על זה, תחשבו על זה. בן אדם שעכשיו הוא צעיר, הוא הולך לחבר שלו, סבבה, הוא מחפש משהו שישבור שגרה. הוא נהנה בחיים, אז הוא אומר, אוקיי, בוא נשחק פלייסטיישן, נגרום משהו שיהיה יותר ענה. אצל נשואים זה קצת אחרת, הוא לא... הוא מגיע אליו הביתה, תגיד, אשתך בבית? לא. כן, ולא באת עם אשתך בטעות, נכון? לא, לא באתי. עכשיו הם ישבו, לא רוצים לעשות כלום. החיים שלי הם סבל, אני לא רוצה לעשות כלום. תן לי רק לשבת כאן ולבזבז את הזמן שלי, תן לי את השלווה שלי. עכשיו אם הוא יוצא מילה תוך כדי השקט שלהם, אם הוא יוצא מילה, הוא יתן לו שתי סירות, תסתום את הפה, אל תרוס לי את השלווה. אשתי לא כאן, תן לי את הכמה שעות האלה בלי אשתי. זהו, שלוש שעות יש כאן. הטיפ השני שלי אליכם, קודם כל הטיפ הראשון היה אל תתחתנו. זהו, אם זה לא היה ברור. הטיפ השני שלי אליכם, ותחשבו על זה, אנשים מבוגרים, אנשים שעברו דבר או שניים בחיים שלהם. בסוף החיים שלהם, מה הם עושים? מחליטים לשתות סודה. למה? אני אומר, תחשוב על זה. תסתכל, אין חכם כבעל הניסיון. הם עברו דברים בחיים, יש להם ניסיון. פשוט תלמד מהניסיון שלהם, למה ללכת על זה? אני כבר שבוע שלם שותה סודה. אין קשר שהרופא אסר עליי לשתות משקאות מתוקים. זהו. אל תתחתנו. שבוע הבא אני ממליץ לכם לשתות קולה. אבל רק שבוע הבא. השבוע תשתו סודה, אין חכם כבעל הניסיון.